שלום חברים, כאן אייל סלע מלוגיסטיקו, המומחים לשילוח בינלאומי. מה הקשר בין חג הסוכות ושילוח בינלאומי? את חג הסוכות אנו חוגגים בסוכה, שהיא זכר לתקופת יציאת מצרים, בה בני ישראל גרו בסוכות זמניות בדרכם לארץ המובטחת. גם המשלוח שלכם יוצא לדרכו במכולה ובמטוס, בדרכו ליעד הסופי. כדי שהמשלוח שלכם יגיע לארץ המובטחת בשלום ובבטחה, קבלו כמה טיפים חשובים. תכנון מראש. כמו שבניית הסוכה מתוכננת, חשוב לתכנן את השילוח שלכם מראש. זה כולל בחירת סוג השילוח, ימי או אווירי, בדיקת דרישות המכס, התאמת האריזה ובחירת מסלול ההובלה. תכנון מדוקדק יכול לחסוך לכם זמן וכסף ולמנוע בעיות בדרך. התאמה לתנאים. כמו שהסוכה מגינה עלינו בפני מזג האוויר, כך גם המוצרים שאנו שולחים צריכים להיות מוגנים וארוזים לשילוח בהתאם לסוג ההובלה, ימית או אווירית. אם נרצה הובלה אווירית, גובה המטען צריך להיות עד 1.60 מטר כדי שנוכל להטיס במטוס נוסעים במחיר נמוך ובזמינות גבוהה. גמישות. כפי שאנו חוגגים בסוכה ומתגמשים כדי לחגוג את החג בלי תנאי הבית המפנקים, גם בעולם השילוח תוכניות יכולות להשתנות באופן בלתי צפוי. וחשוב להיות גמישים ומוכנים ולהתאים את התוכניות למציאות הדינמית. חיזוק הקשרים המשפחתיים. בסוכות אנו מתארחים וחולקים חוויות משפחתיות. כך גם בשילוח בינלאומי. חשוב לשמור על קשרים טובים ושותפויות עם חברות וספקים ברחבי העולם. חיזוק הקשר האישי יעזור לנו להצליח יותר ובכך שידאגו לנו באופן אישי. בסופו של דבר, השילוח הבינלאומי הוא תהליך מורכב שדורש תכנון, גמישות והתאמה לתנאים. כמו בחג סוכות, כך גם בשילוח, עם הכנה נכונה נוכל להתמודד עם כל אתגר בדרך ליעד המובטח. מוזמנים לקבוע פגישה ביומני ואשמח לעזור לכם. שיהיה לכולנו חג סוכות שמח.